פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. את צורי פגשתי לראשונה לפני יותר מ-20 שנה. זה היה כשהגעתי לקליפורניה לסדרת הרצאות מטעם ארגון ערכים. צורי, כך למדתי להכיר במשך השנים, הוא יהודי אמיתי, ממש כמו אברהם אבינו. למה כמוהו? כי להיות יהודי בנחר זו משימה לא פשוטה, וכשאתה רווק היא קשה הרבה יותר, אלא שלמרות הקושי צורי דבוק בתורה ובקדוש ברוך הוא באמונה כל כך טהורה שלא מביישת גם אנשים גדולים, ובעיקר הוא מתמודד בגבורה עם חברים שלועגים לו ועם סביבה שמכילה כל אמונה ודעה, ובלבד שהיא לא יהודית. זה לא קל לי, אומר לי צורי כל פעם שאני שואל אותו איך הוא מצליח להתמודד, אבל האמת, אהרון, כך הוא אומר, כל כך חזקה שבשבילה אני מוכן לשלם הכל, ואז אני מרגיש כל כך קטן לידו שאני מיד מחליף נושא. בשבוע שעבר כשהתארחתי אצלו, צורי ביקש ממני לפגוש את אחד החברים שלו. גיא, כך סיפר לי, צורי הוא קיבוצניק לשעבר, הוא הגיע לארצות הברית בלי כלום אחרי הצבא, אהרון, הוא הקים כאן משפחה, נולדו לו ילדים, ובמשך השנים הוא גם עשה פה הרבה כסף. נו, אמרתי לו, אז בשביל מה אני צריך להיפגש איתו? משתי סיבות הסביר לי צורי, גם כדי לעזור לי בוויכוחים שאני מנהל איתו, וגם כי יש לו בעיות עם הילדים שלו, יותר נכון, עם הבת שלו. גיא הוא אמנם לא אדם מאמין, אבל בזמן האחרון, כשהבת שלו הודיעה לו שהיא עומדת להתחתן עם נוצרים ממוצא לבנוני ופקיסטני, זה היה אהרון יותר מדי אפילו בשבילו. הבעיה היא שהוא לא יכול לומר לה כלום. מצד אחד כליברל, הוא אמור לקבל ולהכיל את הבחירה שלה, אבל מצד שני כנראה שהניצוץ היהודי שבו לא נותן לו מנוחה. לכן כשהוא דיבר איתי על זה, סיפרתי לו שאתה מגיע לכאן, והוא מאוד ביקש לפגוש אותך. כשנפגשנו, גיא סיפר לי שהוא לא נפגש איתי כי הוא רוצה חלילה לחזור בתשובה, הוא רוצה לתחום את הדיון שלנו לשאלה מאוד נקודתית, והיא איך הוא גורם לבת שלו לא להתחתן עם הלבנוני שלה, אבל בלי לערב יהדות. זה בסדר גמור, אמרתי לו, הלקוח תמיד צודק, אבל לפני שאנחנו מתחילים, אולי גיא תסביר לי מה בדיוק הבעיה שלך. למה מפריע לך שהבת שלך מתחתנת עם לבנונית? מה זאת אומרת, אמר לי גיא, לא מבין אותך, אהרון, אנחנו יהודים, לא מה, חסר בחורים יהודים שהיא מתחתנת דווקא איתו? ברור שלא חסר, אמרתי לו, אבל בכל זאת, מה אכפת לך? אתה הרי לא אדם מאמין, אתה ליברל, לא, אז מה זה באמת משנה לך? אתה צודק, אהרון, אמר לי גיא, זה מה שהופך את הסיפור שלי למתסכל יותר. אתה מדבר, אהרון, בדיוק כמו הבת שלי, זה בדיוק מה שהיא אמרה לי כשביקשתי ממנה למצוא חתן אחר. מה קרה לך פתאום, היא אמרה לי? הרי כששאלתי אותך פעם למה אתה שולח אותנו לבית ספר ציבורי ולא לבית ספר יהודי, אמרת לנו שאנחנו אזרחי העולם ושכולם שווים, ושבעיניך מה שקובע זה אם אתה בן אדם או לא, ושלא משנה לך אם יהודי או לא. אז מה קרה עכשיו? מה לא בסדר בחתן שלי? הרי אתה אמרת שיהודי זה לא חשוב. אתה מבין, אהרון, איפה הבעיה? הבעיה היא שלמרות שהיא צודקת בכל מילה, אני בכל זאת לא מוכן לזה, וזה מה שמתסכל אותי, שאני מתנגד לבחירה שלה, למרות שאין לי שום הסבר הגיוני לכך. לכן ביקשתי מצורי לפגוש אותך, שאולי אתה תצליח לענות לתשובה, אבל כמו שאמרתי, לא תשובה יהודית, כי אמנם אני יהודי, אבל אין בי שום רצון או כוח לעשות בשביל זה יותר מדי. בסדר, אמרתי לו, אני מוכן לנסות. אם יהודי נמצא בצרה, שאני לא אנסה לעזור לו, אלא שכפי שאמרת, אתה מבקש תשובה הגיונית שלא קשורה ליהדות, שזה קצת מסבך את העניין, אבל בכל זאת אני אנסה. זה לא סוד, גיא, שהתבוללות היא לא המצאה חדשה. כבר ניסו אותה בעבר, היו כאלה שהתבוללו מטעמי נוחות, והיו גם כאלה שניסו להתבולל רק כדי לברוח מהגורל היהודי, או כדי לפתור את שאלת היהודים. מה שמפליא בכל הסיפור הזה הוא שתמיד התוצאות היו הפוכות. אלה שניסו להתבולל לא היו טיפשים, הם התבוללו מתוך הנחה שמה שגורם לגויים לשנוא את היהודים זו השונות שלנו, כלומר הדת שמבדילה אותנו משאר האומות, ולכן כך הם חשבו, אם הם יקבלו על עצמם את האמונה הנוצרית, הבעיה תיפטר, אלא שבמקום שהשנאה תיעלם, הם הפכו לשנואים עוד יותר, ואז נוסע הפתרון השני.
אם הדת היהודית גורמת לשונות, ואם ההתנצרות לא עוזרת, אולי אם נתנתק מהדת היהודית בלי לעבור לדת אחרת, אז הבעיה תיפטר. אם נהיה מערביים, דמוקרטיים וליברליים, הרי אין שום סיבה שימשיכו לשנוא אותנו, שהרי העולם המערבי הוא חילוני, והוא לא מייחס חשיבות למוצא או לגזע, ולכן, אם נהיה כמו כולם, אין שום סיבה שימשיכו לשנוא אותנו, אלא גיא, נכון, גם זה לא קרה, והשנאה לא רק שלא נעלמה, היא אפילו התגברה רק בהבדל אחד. אם פעם שנאו אותנו בגלל המוצא או הדת שלנו, אז היום זה בגלל המדינה. אם פעם היהודים היו הבעיה, אז היום הבעיה היא מדינת ישראל. אתה צודק, אהרון אמר לי, גיא, אני גם הייתי מאלה שחשבו ככה, שהיום אני מגלה שטעיתי, והשאלה היא, למה זה באמת כך? כשאני רואה היום, אהרון, מה קורה באוניברסיטאות בארצות הברית, וכשאני רואה איך אנשים קוראים להשמדת מדינת ישראל, וכל הנאורים שותקים, אני מבין שטעיתי. אולי בגלל זה אני לא מסכים שהבת שלי תתחתן עם לא יהודי, אבל למה זה כך? למה הם באמת כל כך שונאים אותנו? מה, זה חוק טבע? יש לכך שתי תשובות, עניתי לו, אחת אנושית ואחת אלוהית, אחת חומרית ואחת רוחנית. תסכים איתי, גיא, שאם אתה לא מכבד את עצמך, אתה לא יכול לדרוש מאחרים שיכבדו אותך, נכון? נכון מאוד, אמר גיא, אבל נראה לך שאני לא מכבד את עצמי? אני לא יודע, אמרתי לו. בוא נבדוק. כשאתה משיל מעליך תרבות בת אלפי שנים ומבקש לחקות את התרבות המערבית, מה זה אומר לגבי הכבוד שיש לך להיסטוריה שלך, לתרבות שלך, לעבר שלך או לזהות שלך? כשאתה יושב גם עם אדם לא יהודי ומסביר לו שבשבילך יהדות זה משהו מאוד זניח. אם גם הוא חושב כך, זה אולי לא יפריע לו, אבל אם בשבילו היהדות היא כן משהו רציני ומשמעותי, לטוב או לרע, לא רק שהוא לא יסכים איתך, אלא שהוא גם יזלזל בך על הניסיון שלך לחקות אותו. ואז מה שיקרה זה ההפך, לא רק שהוא לא יתייחס אליך כשווה בין שווים, אלא שהוא גם יבוז לך. לזה התכוונתי כשאמרתי שמי שלא מכבד את עצמו לא יכול לדרוש מאחרים לכבד אותו, כי אם הוא לא מכבד את מישהו, מי שאותו הוא מנסה לחקות, יבוז לו. ובינינו, גיא, אתה מכיר מישהו שרוצה לצרף לקבוצה שלו אנשים בלי כבוד? חשבת פעם, מה חושב מורה על ילד שמלשין לו על החברים שלו בכיתה? מצד אחד הוא הרי יחייך אליו ויעניק לו יחס מיוחד, רק כדי שימשיך להלשין, אבל הוא ייתן לו את הבת שלו? ממש לא. למה? כי למרות שהילד משרת את המטרות שלו, המורה יודע בדיוק מה הוא שווה. לכן ההתבוללות הדתית או החברתית לעולם לא יצליחו, כי כשהיהודים מתכחשים ליהדות שלהם, זה אומנם משרת את הנוצרים שטוענים שהם עם ישראל החדש, אבל בתוך תוכם הם בזים לאלה שעושים את זה. מצד אחד הם צריכים אותם כדי לתחזק את האמונה שלהם, אבל מצד שני הם יודעים מה הם שווים. ואתה יודע מה? זו לא תופעה חדשה, גיא, זה כבר קרה פעם, גם הניסיון וגם התוצאה. איפה? במצרים. בפרשת שמות התורה מתארת את הירידה של בני ישראל למצרים ואת המהפך הקיצוני במעמד שלהם. בהתחלה הם היו מקורבים למלכות בגלל יוסף וגם זכו למעמד מיוחד. הם התיישבו בארץ גושן וחיו את החיים שלהם בשלווה, אבל פתאום בבת אחת הכל השתנה והם הפכו למוקצים מחמת מאוס, שנאמר, כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ ויקוצו מפני בני ישראל. שאלת את עצמך, גיא, מה קרה? מה אכפת לפרעה שעם ישראל מתרבה? אם הם תורמים לכלכלה, אם הם תורמים לביטחון, מה זה משנה אם הם מעטים או רבים? למה הוא יורה לעצמו ברגל? וחוץ מזה, תגיד אתה, מה גרם למהפך במעמד של בני ישראל? איך הם הפכו ממודל לחיקוי למוקצים מחמת מיאוס? והתשובה פשוטה. מהפסוקים נראה שמה שהפחיד את המצרים היה הריבוי הטבעי של האוכלוסייה העברית, שנאמר, ובני ישראל פרו וישרצו ויערבו ויעצמו במאוד מאוד ותמלא הארץ אותם. אלא שחז"ל לומדים מהפסוקים האלה משהו אחר לגמרי, וכך הם כתבו, ותמלא הארץ אותם
נתמלאו בתי תיאטראות ובתי קרקסאות מהם, ומיד גזרו עליהם. הבנת, גיא? בדברים האלה חז"ל קובעים שהסיבה לשנאה היא אמנם ותמלא הארץ אותם, אבל אין הכוונה לריבוי טבעי, אלא לניסיון של בני ישראל להתערב בתרבות המצרית. לכן, בגלל ותמלא הארץ אותם, מיד ויקוצו מפני בני ישראל. הניסיון של העברים להתערות בתרבות המצרית גרם לכך שיקוצו בהם, כי כל עוד כיבדו העבריים את מי שהם, גם המצרים כיבדו אותם, גם אם הם לא אהבו אותם. אבל כשהעבריים החלו לחקות את המצרים, נשארה רק השנאה והלך הכבוד. בפסוקים האלה התורה מבקשת ללמד שהמצרים אף פעם לא אהבו את עם ישראל. הם היו זרים תמיד במצרים, על שכל עוד העבריים כיבדו את מי שהם, המצרים אמנם שנאו אותם, אבל גם כיבדו אותם. אבל כשהם ביקשו לחקות את התרבות המצרית ולהתערב בה, נותרה רק השנאה, ואז החל השיעבוד. למה? כי לשנוא את מי שאינו דומה לך זה טבעי, אבל לשעבד את מי שאינו דומה לך אפשר, רק אם הוא לא מכבד את עצמו. שאלת את עצמך, גיא, למה ההתבוללות לא מעבירה מהעולם את האנטישמיות? בדיוק בגלל זה. ההתבוללות אולי מטשטשת את ההבדלים, אבל היא הופכת את המתבולל לחקיין, וחקיינים לא זוכים לכבוד מאלו שאותם הם מבקשים לחכות. את זה תגיד לבת שלך, תגיד לה שאם היא לא מכבדת את התרבות שלה ואת המסורת שלה, שלא תצפה מאחרים שיכבדו אותה. את זה הבנתי, אמר לי גיא, אבל אמרת שיש שתי סיבות לשנאה, נכון? נכון, אמרתי לו. הסיבה השנייה היא רוחנית. הקדוש ברוך הוא, כך מלמד את התורה, ייעד את עם ישראל לתפקיד מסוים, ובגלל זה הוא שומר על עם ישראל. לכן, כל עוד עם ישראל יכבד את עצמו ויקיים את תפקידו, השנאה של אומות העולם לעם ישראל לא תתפרץ. אבל כשעם ישראל יבקש להתכחש לתפקיד שלו, כשהוא יבוז למסורת שלו, אז תתעורר סכנה להמשך התפקיד שלו, ואז ההשגחה תתערב ותגרום לכך שאומות העולם ימנעו מעם ישראל להתבולל ביניהם. וזה שנאמר בתהילים, הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל לעבדיו. זו לא תהיה שנאה הגיונית, היא תהיה שנאה למרות שהיא הפוכה מן ההיגיון, היא תהיה שנאה שתתנגש בכל הערכים שהשונאים של עם ישראל מאמינים בהם, ואף על פי כן היא לא תיעלם. למה? כי כשהיהודים לא מבינים למה עליהם להתגאות במי שהם, ההשגחה פועלת ששנאת האומות תגרום להם להבין את זה. זו הסיבה השנייה. תגיד לבת שלך שאם היא לא מכבדת את מי שהיא, שלא תצפה שאחרים יכבדו אותה, ושאם היא לא תכיר בייחודיות שלה, ההשגחה תדאג שהיא תכיר בכך. אלא גיא, שאתה, כמו שאמרת בצדק, לא יכול לומר לה את זה. אז תגיד לה את זה בשמי. איך זה נגמר, אתם שואלים? אז ככה, כשהייתי בשדה התעופה, גיא התקשר. נו, מה הבת שלך אמרה על מה שאמרתי? שאלתי אותו. היא לא אמרה כלום, אמר לי גיא. כשהתקשרתי אליה לומר לה את מה שאמרת לי לומר לה, היא אמרה לי שזה מיותר, כי היא כבר עזבה אותו, אבל לא בגללי, שלא יחשוב לרגע. היא סיפרה לי, כך אמר גיא, שהיא זרקה את הלבנוני, בגלל שהיא שמעה שהוא מהלל ומשבח את אלה שהביאו לעולם את 7 באוקטובר, ושהידים, כך אמרה הבת שלי, היא הרי לא רוצה לגדל. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.